ברוכים הבאים לפאנל ניהול פלסק 10. ראשית, אנו רוצים לברך אתכם שבחרתם באתרי זהב כספק האחסון שלכם ומאחלים הנאה מהשימוש. התחברו לממשק באמצעות שם המשתמש והסיסמה שלכם. לפלסק 10 7 אזורים עיקריים. הום, דף הבית שמרכז פעילויות נפוצות. Users, משתמשים, מאפשר ניהול פרטי המשתמש שלכם. Websites, מאפשר לנהל ולהגדיר את אתרי האינטרנט שלכם. מייל, המאפשר לפתוח ולנהל חשבונות דואר אלקטרוני. אפליקציות, מאפשר להתקין מערכות מוכנות כגון וורדפרס בלחיצת כפתור. סטטיסטיקה, מנטר את כמות המשאבים שהאתר שלכם צורך לאורך זמן. אקאונט, מאפשר לעקוב אחר ניצול חבילת האחסון שלכם.